חג שמח לכולם ולכולן. אנחנו מתחילים. איתנו נמצאים חברי הפאנל הנהדרים שלנו והמנחה ג'קי לוי. שלום לכולם. שלום שלום. יאיה פינק, מנכ"ל תנועת דרכנו, יפתח את הפאנל. אז חג עצמאות שמח לכולם, ותודה לכל מי שהצטרף אלינו. אני אפתח בדברים של הרצל, שאמר שאת הציונות כיניתי פעם בשם אידיאל שאין לו סוף. ואומנם סבור אני שהציונות לא תחדל להיות אידיאל גם לאחר שנשיג את ארץ ישראל. כי הציונות, כפי שאני מבינה, אינה שאיפה בלבד לקרקע מובטח על ידי המשפט לעמנו הדל, אלא גם השאיפה לשלמות מוסרית ורוחנית. וגם בתפילה לשלום המדינה, שאותה אנחנו אומרים גם בכל שבת, אבל גם ביום העצמאות, מדובר על האידיאל ועל זה שאנחנו נרצה למשל ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה. ואני חושב שהציונות, כמו שאבות אבותינו והשיירה שנמשכת, היא לא נמשכת רק מהמאה שעברה, אלא היא נמשכת כבר אלפי שנים, מחייבת אותנו לא רק לשבת בארץ ישראל, אלא מחייבת אותנו גם לבנות כאן חברת מופת. וזאת התפילה שלי ליום העצמאות הזה, שלא רק נהיה כאן, ולא רק נחזור לפגוש אחד את השני ולהתחבק, אלא גם שנבנה כאן חברת מופת בארץ ישראל. וזה מה שאנחנו מנסים גם לעשות בדרכנו, לפעול למען חברה טובה יותר, מתוקנת יותר, מוסרית יותר, שוויונית יותר, בדיוק כמו שהרצל רצה, ואולי גם בדיוק כמו שהתפילה לשלום המדינה מבקשת מאיתנו. אז רציתי להגיד תודה רבה לכל מי שהצטרף אלינו בבוקר השמח הזה, להגיד תודה רבה למנחה ג'קי לוי, שאותו אני לפחות מכיר הרבה שנים מירושלים, איש מוכשר, יקר וטוב, ולפאנליסטים שלנו, אנשים מרתקים, שהסכימו להצטרף אלינו, כל אחד מהם הוא מוביל דעה, וזה הדברים שלי להבוקר. אני אגיד שגם בדרכנו, אנחנו ממש אוטוטו ב-17 במאי עולים גם עם דמוקרט טבעי בהובלתה של מסיעת המסועה לוסי אריש. אנחנו ועוד ג'קי או לוסי אצלנו, אין אפשרויות אחרות. והבוקר הזה הוא גם, אתם תראו, מוטיבים של שיתוף ציבור, שהקהל יוכל להצביע ולהשתתף. אנחנו עושים את זה פה די בקטנה, אבל בדמוקרט טבעי זה הולך להיות מוטיב מאוד מאוד מרכזי שלנו, שהדברים לא יהיו רק מלמעלה למטה, אלא גם מלמטה למעלה, והלוואי שכל הפוליטיקה שלנו תראה ככה הרבה יותר דו-כיוונית, ולא רק חד צדדית. אז תודה רבה לכולם וחג שמח. ג'קי, הבמה שלך. תודה רבה ליאיה. יאיה ואני באמת מכירים מלפני שנים, אני לא יודע אם הוא בעצמו זוכר, אבל בראשית דרכו הוא היה כנער, חבר בפאנל של תוכנית שאני הנחיתי בטלוויזיה החינוכית, שבה קרו דברים די דומים למה שקורה פה היום. נערים משבטים שונים התכנסו ביחד באותו אולפן כדי להתפקח ולחלוק ולעשות את כל זה בדרך ארץ, באופן שלא תורק את הדלת על אף כל אחר. אני רוצה להודות לך על מונולוג שבו המילה קורונה לא הושמעה אפילו פעם אחת. זה ללא ספק מרענן ומשמח ואפילו פורץ דרך. אנחנו היום מנסים לעשות דבר שמבחינתי הוא התחלתי וייחודי, גם לעשות את זה בזום, וגם לא רק לחגוג, אלא לדבר על הפעולה הזאת של החגיגה, שהיא פעולה שיכולה להיות מגבשת, והיא גם יכולה להיות מרחיקה. כשאני חוגג חג שהוא אצבע בעין של אדם אחר, אני לא הזמנתי אותו בזה, אלא חג שלי, אני בעצם עובדה שאני חוגג, אני השארתי אותו בחוץ. מצד שני,
יגידו אנשים, אם כל פעם שאני רוצה לחגוג, אני צריך את האישור של כל העולם ואשתו, מתי אני אוכל לחגוג? אי פעם. ובין הלבטים הללו, אנחנו ננסה להתנהל כאן מתוך הקוד הזה שטבע נשיא המדינה רובי ריבלין, כשהוא הכריז שבעצם החברה הישראלית מורכבת מארבעה שבטים, פלוס מינוס, שארבעתם פה, ולא מתכוונים להיעלם לשום מקום, גם אם לחלק מהשבטים יש אשליות כאלה לגבי האחרים. השבטים בדיון שלנו היום ייוצגו כהוגן, את השבט הערבי ייצג כאן עוד בשרת, עוד הוא סופר, פובליציסט, עיתונאי, פרשן לא פעם לענייני ערבים, כדרך שהדברים פה מתנהלים. חברת הכנסת לשעבר, שולי מועלם, מהבית היהודי. חברת הכנסת לשעבר, זהבה גלאון, שהייתה יושבת ראש מרץ לאורך רוב העשור האחרון. ובני רבינוביץ', עיתונאי מיתד נאמן, אושיית רשתות חברתיות, ולא פעם פרשן לענייני חרדים בכל מיני אולפנים שהוא מוזמן אליהם. בין לבין אנחנו רוצה לשתף גם את הקהל הרחב שמצרף אלינו במשבצות הקטנות האלה, וזה כל כך יפה לראות שבזום, למרות שיש בו איזה אלמנט מוזר, יש בו משהו מהתסכול של להתקלח עם מטריה, נכון? ואף על פי כן, זאת ההזדמנות לראות כל אחד פחות או יותר בסביבה הביתית שלו, או בסביבה הביתית שהוא בוחר לחשוף, הקיר האהוב עליו או הפחות מפדח אותו, ויש כאלה, אני כבר רואה, שבוחרים גם באפשרויות של הזום לבחור ברקעים וירטואליים. יש פה מישהו ששם מאחוריו את גשר הזהב בסן פרנסיסקו, מה שנקרא יפה לך. אבל הרוב אני מניח נותנים לנו את הבית שלהם, שזה כשלעצמו חושפני במובן הטוב של המילה. אז אני רוצה לפנות גם לאנשים שבקהל הרחב פה, והפנייה תהיה על ידי שאלות סקר, שאותם אתם מתבקשים לענות עליהם. הנה, אני כבר מציג את השאלה הראשונה שאנחנו נעסוק בה. השאלה היא, האם אתם חוגגים בכלל את יום העצמאות? ואם אתם חוגגים, איך אתם חוגגים? הנה, יש לכם פה ארבע תשובות אפשריות. לא חוגג, לא חוגגת, על האש. יש קורונה, השנה הזה יראה כמו כל יום בחודש האחרון, ואקבל קצת תוכן מרתק מהרשת, כמו פאנל זה. הנה, החמנו לעצמנו, והתשובה הרביעית היא חגוג בדרכי. אתם בוחרים, אם תרצו, אחת מהתשובות הללו, ואז לוחצים על סבמיט בתחתית העמוד. ניסינו לברר אפשרויות להחליף את הסבמיט באיזה ערך יותר שמי, אבל לא מצאנו, אז אנחנו נחיה עם מה שיש, ואתם עונים תשובה אחת, ואז לוחצים סבמיט, ובכך אתם משתפים בסקר, אנחנו נוכל לראות על המסך את הגרף של התוצאה. והנה, קיבלנו כבר את התשובה, 38% בחרו בתשובה, אחגוג בדרכי, עוד 32%, מה שמייצר פה רוב, אומרים שזה יהיה עוד יום ביתי, כמו רוב הימים בזמן האחרון, יש לנו פה כבר 70% בסך הכל שזה, רק 16% מהנוכחים במפגש הזה, מתכוונים לבצע היום את המנהג של על האש,
מה שאומר, חברים, שאנחנו בבועה, מי שישלה את עצמו. אנחנו מתכנסים כאן בבועה נחמודת, ו-14% אומרים במפגיע, לא חוגג. כן? שימו לב להבדל בין תשובה א' לבין תשובה ג'. בשני המקרים יכול להיות שלא חוגגים, אבל מי שאומר באלף לא חוגג, אומר אני בעיקרון לא חוגג, אם אני מבין נכון את העניין הזה. אז אנחנו רוצים להתחיל בעצם עם הפאנל עצמו, וכמו שאמרתי בהתחלה, כל חגיגה היא דבר שיכול להזמין, והיא דבר שיכול להרחיק. יש ציפייה שיבוא יום, וכולנו נוכל לחגוג איזשהו חג. כולנו, כל השבטים. כל מי שיש לו תעודת זהות כחולה. והשאלה היא באמת, לארבעת חברי הפאנל, האם אתם מציינים בכלל אם אתם מציינים בכלל בצורה חגיגית את היום הזה, עם איזה טקסטים שלו אתם מזדהים, ונשמח גם לשמוע את שאלת האיך. איך אתם... ואני רוצה ברשותכם להתחיל עם שולי מועלם, שאני חושב שמכולנו, המעבר בין יום הזיכרון לבין יום העצמאות, באופן אישי הוא מורכב במיוחד עבורה. אז שולי, בבקשה, יום העצמאות שלך. חג עצמאות שמח לכולם. אנחנו חוגגים, אנחנו רואים ביום העצמאות חלק מתקופה של הימים האלה שמתחילים בעיניי מפסח ומסתיימים בחג השבועות. זה ימים של זיכרון מעורב ביצירה של עם, ביציאת מצרים, מעורב בשרשרת הדורות שלנו בשואה, עובר ליום הזיכרון, יום העצמאות, יום ירושלים ושבועות. אני חייבת להודות שבשנים הראשונות אחרי נפילתו של בעלי, סגן אלוף משה מועלם באסון המסוקים, יום העצמאות שלנו נראה די חסר יכולת להתרומם, וככל שחלפו השנים מצאנו לנו את הדרך שהיא באמת התכנסות, שממשיכה את ההתכנסות המשפחתית. היא מרחיבה אותה, אנחנו מתפללים הלל, אנחנו שרים, אנחנו מקריאים כל אחד טקסט או מהתנך, או מארון הספרים היהודי, או מדברים אחרים שנכתבו במהלך השנים, על אותו שילוב מופלא של זיכרון וחיים. בשבילי באופן אישי, השנה הזאת, ואני חושבת שגם הפאנל הזה, שכאילו הרחיק אותנו מהיכולת לעמוד אתמול בצפירה ליד קברו של הבעל שלי, אבל הביא את כולנו לאיזה דיבור על המהות. והרגשתי שדווקא הכילוף של כל הדברים הרגילים, של כל התקסים, של כל השירים, של כל את מי נצלם ועל מי נדבר, ואיפה נהיה, הביא אותנו וכמעט הכריח אותנו, אני אגיד, לדבר על הדבר עצמו. והדבר עצמו מבחינתי ביום העצמאות, זה הבחירה הזאת בלראות את יום העצמאות כחלק מתהליך שלם של גאולה, שאני מאמינה שאף פעם הוא לא נגמר. אני מאוד מתחברת למה שיהיה אמר, שהחזרה לארץ, ובאמת ראשית צמיחת גאולתנו הזאת, היא רק נקודה ברצף של תהליך גאולה, שהוא חייב להיות חשבון בלתי פוסק, שלי כאדם פרטי, כקהילה, כעם, כחלק מהאנושות כולה, ואני מרגישה שהימים האלה של הקורונה, הם כל הזמן גם התכתבות בין התפילה שלנו למה שקורה פה, לתפילה שלנו לשלום ולבריאות של העולם כולו. אנחנו מתפללים ושרים איזה שילוב מופלא שנוצר פה בעיניי בשנים האחרונות, של תפילות שמשרשרת הדורות של העולם היהודי, אבל גם דברים חדשים
ומרוממים שנכתבו פה ב-72 שנות מדינת ישראל. תודה רבה, שולי מועלם. אני עובר אלייך, זהבה. זהבה גלאון, איך אתם חוגגים? בדרך כלל, בשנים שאין בהם קורונה, מי זוכר, זה יותר יום של החוצה, או יותר יום של פנימה, זה יום שהוא יותר של חג, או יותר של חשבון נפש. איך זה אצלכם? טוב, אז קודם כל תודה לדרכנו על היוזמה, ברכות ליאיה על התפקיד, עוד לא יצא לי, ועל ההשתתפות שלי כאן בחברה המצוינת הזאת, ואני רוצה לספר לכם, לשתף אתכם, גם ברמה האישית, אני כבר הרבה עשורים לא מרגישה שיום העצמאות זה יום ציבורי מבחינתי, זאת אומרת, אנחנו עם קבוצה של אנשים שותפים לדעה, חברים, אני מאוד אוהבת את שולי, יודעת את זה, אני אומרת את זה כאן, אני מקווה שזה לא יעשה לנזק. אני לא שותפה לתחושה שהיא מייצגת, ושולי כמובן גם באמת... לקחה את החיים בחזרה, פשוט העמידה את עצמה ואת המשפחה שלה, זה דבר מאוד מרגש, אבל אני מודה שאני לא שותפה גם לתחושה שניסתה להגיד... שאנחנו תמיד מתאחדים, זה תמיד נורא מאיים על אנשים שאומרים, אחדות הפילוג, כפי שהוצג בתחילת הדברים, ואני חושבת שאם אנחנו רואים את עצמנו חיים בחברה דמוקרטית מתוקנת, אני חושבת שהיא יכולה להכיל גם עימות בין דעות, היא יכולה להכיל את זה, זה ממש בסדר, והיא יכולה לא לרצות להיות חלק מהקונצנזוס, ובתחושה שלי, אולי, אני רוצה להגיד את זה, אולי בלי שאני אמורה לייצא כאן במרכאות את השבט החילוני, אבל אני באמת לא מייצגת את השבט החילוני, כי בשבט החילוני יש ימנים ושמאלנים, כמוני רחמנה ליצלן, ואני לא מאמינה באלוהים, ויש כאלה שמאמינים באלוהים, ואני תומכת בהפרדת הדת מהמדינה, ואני מאמינה שמדינת ישראל היא מדינתו של העם היהודי, אבל גם של 20% מאזרחיה, של כל אזרחיה, ואני מאמינה בחלוקת הארץ, אז אני לא בדיוק מייצגת את השבט החילוני, שהוא כל כך רחב וכל כך מורכב, ובוודאי שלא עשוי מקשה אחת. אני ביום הזה מרגישה, בגלל שיש לי כל כך הרבה מה להגיד, לאיזה חברה הפכנו, אני מרגישה שביום הזה אני רוצה להתכנס עם אנשים שאני אוהבת, עם אנשים שהם שותפים שלי לדעה ולדרך ולתפיסה שלי, איך אני רוצה שנהיה כאן בשנים הבאות. אני יכול לשאול שאלה על תשובתך? האם בהכרח האנשים האלה שאת אוהבת ושאת רוצה לחגוג איתם, הולכים ונעשים אנשים שאת תמימת דעים איתם? חלקן, קודם כל, בדבר אחד אנחנו תמימי דעים, שפסח אישי ממנגל הכי טוב שיש, אז אנחנו כולנו קודם כל מתכנסים סביב זה. לפעמים כן, ולפעמים לא, וגם עם חברים ואוהבים וכולל בני משפחה, אנחנו מוצאים את עצמנו בשנים האחרונות עם ניואנסים, עם מחשבות לאן צריך להתקדם ולאן צריך ללכת, מסכימים על מה לא מסכימים, ובחלק מהם הגענו להבנה שלא חייבים להסכים על הכל, זאת אומרת, אנחנו רוצים לשמר כאן את החיים המשותפים שלנו. האם זה קל לשמר החיים משותפים? לא, אני חושבת שזה הכרח, אבל אני חושבת שחיים משותפים זאת האפשרות היחידה. אז זה מחייב אותנו לעשות התאמות, אבל כשאנחנו במנגל ועל האש, אז אני מעדיפה שהביאו החברים שלי. תודה. אני פונה לעוד בשרת, שלום לך. שלום, שלום לכם. אם ביום העצמאות אני אומר לך חג שמח, או כולנו נתובחר, זה פרובוקציה? אני מכאיב לך? תשמע, אני כבר רגיל להכאבות האלה, שאתמול למשל נשיא המדינה אמר, חג שמח ישראל, בחייך נשיא המדינה אמר. זה היום הנכבה שלי שגרשו אותי ממעלול. אז תשמע, יש הרוב הדורסני שבישראל, שהוא מתעלם מהנרטיב של 20%, משהו פוגע, אבל התרגלנו ולא התרגלנו. אז אני אגיד לך משהו, אני גם ביום העצמאות חוגג. מה זאת אומרת חוגג? אני הולך לכפר שלי, ב-63, אחרי 15 שנות מדינה, אז הממשל הצבאי ככה עלים העין מהערבים שחוזרים לכפרים הרוסים שלהם. אז הלכתי לשם ומאוד נהניתי, וחכיתי היום העצמאות הבא שגם
או יום הנכבה, מה שתרצה. לכן אני חושב שיש קהות חושים ברוב היהודי אצלנו. חלק מדבר על שרשרת של דורות, ושוכח בדור הזה יש 20% שהם בחוץ, שהם לא חוגגים, שבשבילהם זה הבתים הרוסים האלה. ואני זוכר פעם שבהתחלה הייתי בן 5 או 6 שנים, הייתי פעם אגב ילד, לא כמו עכשיו, ואני זוכר שהלכנו למעלול ביום ההוא, אני זוכר שאבא הרים אותי על כתביו, ואני זוכר ערימות של אבנים. בהמשך, בשנים אחרי, לא מצאתי אותם, אז אמרתי, אולי, אני יודע, אני חולם, אני בונה לעצמי מה שאחרים אומרים. אחרי זה, שלפני 10 שנים, ממש אני מספר לך את זה, באתי ונכנסתי לתוך מעלול באיזו משימה עיתונאית לכתוב, וראיתי שהכל, האבנים נמצאים, אבל כוסו בירק. בירק, כלומר, הקרן הקיימת, נטעה עצים בשביל להסתיר את מה שקרה. לכן אני אגיד לך, זה כמו הירק הזה, כמו שאנחנו עכשיו מנסים לטשטש, ש-20% מהערבים לא יכולים לחגוג את זה, מרגישים מאוד כאובים, וה-20% לא מוכן אפילו לשמוע, הוא רואה את זה בדבריי עכשיו פרובוקציה כביכול. מה הכאב שלך, אתה עכשיו מציב אותנו שאנחנו חוגגים? בעולם, אגב, זה להפך. למשל, אם שכן שלך יש אצלו אבל, אתה אפילו משלך שמחה, אתה מוריד את הטון. כאן מעלים את הטון, חגיגות וזיקוקים וזה, והשכן שלך סובל. אני זוכר את אלה שנהרגו ואלה שגורשו, והרוב כאן, ולא נתווכח על הנרטיב כאן, אבל זה עובדה. כאן במדינת ישראל התרחשה נכבה. איך מנסים לאחות את הקרעים, הרוב היהודי לא חושב על זה בכלל. הרוב היהודי רוצה מהחגוג. ולכן, אני חוגג בצורה שלי, בבקשה. עם השנים, לדעתך, מה צריך לקרות ומה עשוי לקרות, כדי שבאמת יום ססוני לא יהיה בהכרח יום אסונך, ויום אסונך לא יהיה דווקא יום ססוני, ולהפך. לכן אני חושב לחשוב על יום אחר, יום האדם, יום האדמה והאדם, יום השותפות, שזה יום אזרחי, צריך לכונן יום אזרחי, ואני חושב שהמדינה שלה... כן, לחשוב על זה, וזה שיכלול את כולם, עצמאות זה לצדה נכבה, צריכים להכניס, ואני חושב שיש עכשיו רובדים גדולים בתוך השמאל, לא בתוך המדינה, שהם חושבים ככה, כלומר, זה היגיון, זה לא התרסה, ולא נגד, ולא... זה עובדות. אתה יכול להתווכח על מה שקרה, כן? אבל אתה לא יכול למחוק מה שקרה, כן? אתה יכול להגיד העתיד, ואני רוצה שהעתיד יותר זוהר. אני לא רוצה שהעבר ישבש לנו את העתיד, להפך. אני רוצה שנלמד מהעבר. אבל מה שקרה בעבר צריך לה... כלומר, אי אפשר... ההיסטוריה אסור לשנות. כלומר, אסור להעלים. אי אפשר לשנות את העבר, אבל אסור להעלים את העבר. תודה רבה לעוד המשרת. אני מגיע אליך, בני רבינוביץ', עיתונאי, יתד נאמן. חג שמח? חג שמח. אני רגיל להגיד חג שמח, הם אומרים לי, אני עונה. אבל אם תשאל אותי מה זה היום הזה, אני מוכן לדבר, אבל בהחלט אומר למי שמרגיש שאצלו זה יום חג, למה לא? ואיך אתה מציין אותו? בכלל לא מציין אותו. מבחינתי, להפך, יום עצמאות זה, אני חושב, אחד הימים הכי מסומכים מבחינת הציבור החרדי, כי אני אסביר גם למה. כשקמה מדינה, שבן גוריון הקים את המדינה, הוא וכל השותפים שלו היו בטוחים ב100% שהציבור החרדי הזה יהיה מאוד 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 קטן, מאוד מאוד מצומצם, יישאר בתוך איזה גטו סגור ומסוגר. לא לחינם, הרי את כל העולים שהביאו לפה, מה שנקרא מארצות המגרב, הביאו אותם למחנות, למעברות, לקיבוצים, לכל מיני מקומות, כדי להוציא מהם, לעקור מהם את כל המסורת היהודית שהם באו איתה, שהם היו רגילים אליה. והם הצליחו בחלק גדול מאוד לעשות את זה.
אבל בן גוריון היה בטוח שזה יקרה ממש ככה, ציבור קטן מאוד נשאר, ניתן להם איזה גטו בבני ברק, או בירושלים, או בכל מקום אחר, ובזה נגמר העניין. וכשאני מגיע היום ליום העצמאות הזה, תש"פ, 72 שנים מהקמת המדינה, ואני חוגג, כי פשוט מי שבודק ויודע ורואה את המספרים, כמה ציבור חרדי היום יש במדינת ישראל? גברים, נשים וטף. ואני כבר לא מדבר על ציבורים שהייתי אומר די מסתעפים אליו. ציבור דתי גדול מאוד, ציבור מסורתי גדול מאוד. אני רואה אנשים שלא הולכים עם כיפות, אבל הם שומרים תורה ומצוות במאת אחוזים לא פחות ממני. לכן, אני מציין את היום הזה באמת כיום חג אמיתי, שמה שרצו לעשות לעם היהודי בארץ ישראל, לא צלח. לא הצליח, נכשל בגדול, ואנחנו רואים, להפך, כל הזמן יותר התקרבות של יהודים, אמנם בפן הציבורי, לצערי הרב, היום כמעט למדינת ישראל אין פרצוף יהודי, אין שבת, יש מחירת חזיר בכל מקום, פשוט, אני זוכר לפני 30 שנה, שהייתי מסקר ידיעות מבתי המשפט בבאר שבע, כמה כנסות קיבל מוכר חזיר, או דברים מהסוג הזה. היום, מבחינת הסטטוס קוו הציבורי, לצערי הרב, כמעט ולא נשאר ממנו זכר. אבל בציבור, כמה אנשים היום הם שמחוברים ליהדות, מחוברים לשמירת תורה ומצוות, אני חושב שבן גוריון לא היה חוגג היום. ממש לא. אני כן. בגלל זה אתה חושב שזה היה, כלומר, אם בן גוריון היה רואה כמה ישראלים היום מנשקים מזוזה, או אומרים ברוך השם כחלק מ... זה היה מבחינתו, אני חושב, לא יום, אני לא רוצה להקצין, אבל כמעט כמו יום אבל, כי מה שהוא בעצם תכנן ורצה לעשות כאן, במדינת ישראל, בארץ ישראל, הוא נכשל כישלון חרוץ. אמנם הפרצוף של המדינה, שוב, אתה שואל אותי, מה אכפת לי כשברחוב אבן גבירול בתל אביב יש חנויות שפתוחות בשבת? זה אכפת לי לא במובן, שהרי אני, כשאני גר בבני ברק, ברוך השם, אין מכוניות והכל בסדר. אבל יש לי ערבות הדדית לעם ישראל, אני לא חי באיזושהי ספינה בודדת. לא, עם ישראל, מה שנקרא, ערבים זה לזה, ואכפת לי מהציביון היהודי שיש כאן. אבל כשאני רואה את הציבור שלנו, זה פשוט חגיגה לעין. כמה לומדי תורה יש היום, שבן גוריון נתן פטור למספר בודד של בחורי ישיבות, הוא חשב שנגיע ליום הזה? כל כך הרבה ישיבות, כל כך הרבה כוללים, כל כך הרבה תלמודי תורה, הוא לא האמין שנגיע לזה. תודה רבה לבני רבינוביץ'. הנה, כבר בסבב הראשון של השאלה, אנחנו רואים עד כמה היום הזה זורק אותנו לפינות שונות ומשונות. כן, אבל אני חייב לומר, המילה שסע היא לא מדויקת. יש ציבורים שונים במדינת ישראל עם דעות שונות, ואנחנו חייבים, גם אני, מכבד את זהבה גלאון, גם אם יש איתה ויכוח מר ונוקב, איך צריכה לראות, להיות הפרצוף של המדינה. ולהפך, אני בהרבה דברים מתחבר הרבה יותר להודה בשרת, במובן הזה שאני חושב שאנחנו בנתונים הקיימים, אנחנו לא הולכים מחר לסלק את הערבים לים, כמו שיש כאלו שחושבים בציבור הדתי-לאומי. מישהו פה מתבלבל, אנחנו לא זורקים אף אחד לים, ואנחנו צריכים לדעת איך לחיות עם השכנים שלנו, בשלום, באחווה וברעות. הם לא הולכים לשום מקום, אנחנו פה, והמלחמה זה... המתמדת הזאת עם הציבור הערבי, חבל, היא פשוט, היא גורמת לשסעים. ואפשר לחיות עם כולם, החילונים יכבדו את החרדים, וכולנו נכבד גם את השכנים הערבים שלנו, שהם גרים פה ואזרחים כמוני וכמוך. תודה רבה, אנחנו נחזור לנקודה הזאת בהמשך. זה הזמן להעלות שאלת פאנל נוספת, כי כבר קיבלנו... באמת איזושהי פריסה של ארבע דעות ועמדות רגשיות שונות לגמרי לגבי יום העצמאות, אז זה מחזיר אותנו אל קביעת ארבעת השבטים של הנשיא ריבלין, והשאלה, שאלת הפאנל הבאה שלנו היא, מה דעתכם על אותה קביעה? אם אתם מסכימים שאכן יש כאן ארבעה שבטים עיקריים בישראל? התשובות הן כן או לא? או יש הרבה יותר, הלוואי ארבעה שבטים, או תשובה ד', כולנו ישראלים,
ועצם השימוש במונחים כאלה, הוא זה שמחלק ומשסע בינינו. שוב, כמו בפעם הקודמת, אתם מוזמנים לענות וללחוץ סבמית למטה, כדי שנקבל איזושהי חלוקה, אבל אני רוצה כבר לומר שהדיון הראשוני שהיה פה, הוא מרתק בעיניי, כי נוצר מצב שהשניים היחידים שאמרו, אנחנו חוגגים בלי שום התנצלות, כן? זה שולי מועלם, שפשוט היום הזה הוא יום חג עבורה, בלי כוכבית. בני רבינוביץ' חוגג את היום הזה, וזה בזכות העובדה שמי שייסד את המדינה הזאת נכשל, שזה בא לו בהפוכה, ולכן בני רבינוביץ' חוגג. עוד בשרת זה עבורו יום זיכרון. יום זיכרון עצוב ונוגה. וזהבה גלאון עושה על האש, כי בעלה הוא האלוף בתחום, אבל זה יום של דאגה עבורה, ויום של אפילו חשבון נפש, איפה טעינו. כלומר, טוב שהמדינה הזאת קמה, אבל זה היה אמור להתנהל אחרת, עד עצם היום הזה. האם הצגתי את הדברים נכון, חברים? אני רוצה לחדד באשר לדברים, וגם להתייחס כבר בהקשר הזה. אני מודה שאני הבנתי אחרת מה קרה לבן גוריון. אני מודה שאני לא בטוחה שאנחנו חיים באותה מדינה עם אלה הדברים שאנחנו מדברים עליהם. ואולי עוד משהו, משהו אחד אני מסכימה עם בני, אני חושבת שמחלוקת היא בריאה, היא צריכה להיות, אני מסובלת את הטשטוש ואת הטיוח, אפשר לחיות גם עם מחלוקות, ככה צריכה להתנהל מדינה מתוקנת. אבל בן גוריון, לטעמי, אנחנו משלמים את המחיר היום של מה שקורה, בגלל שהוא התבטל בפני החרדים, בגלל שהוא דיבר על עגלה מלאה ועגלה ריקה, ואנחנו היינו בעגלה הריקה, ואני ממש לא חושבת שבמובן הזה אפשר להגיד לבן גוריון שהוא היה מבורס אם הוא היה רואה את מה שקורה פה. זה לא בן גוריון אמר את זה, זה חזוני שאמר את זה לבן גוריון. בסדר, בן גוריון, אבל כמובן זאת הייתה האג'נדה שלו וזה מה שהוא ציטט. אני מודאגת מההשתלטות או מהניסיון, למשל, של האורתודוקסיה החרדית, למחוק את הזהות החילונית. אני מודאגת מזה, ובזה אני מסכימה איתך, בני, שיש כאלה שחושבים שהערבים יתעדו ולא יהיו כאן, ומתעלמים מזה שיש 20% מהערבים, וכמו שעודי אמר, יש להם נרטיב משלהם, ויש להם תפיסה משלהם. ובטח אני מודאגת מזה שאנחנו חיים כאן במדינה, שאנחנו ענינו עכשיו על השאלות, שהנשיא ריבלין אמר שיש כאן 4 שבטים, ואני חושבת שיש שבט אחד, שהוא לא לקח בחשבון, אולי ההגדרה שבט היא לא בדיוק מדויקת, אבל חיים כאן לצידנו, תחת שליטתנו, מיליוני בני אדם, יש להם השפעה על החיים שלנו, יש לנו השפעה על החיים שלהם. הדברים האלה צריכים לקחת בחשבון הכולל, כשאנחנו חיים כאן, לאיזה מדינה אנחנו רוצים לשאוף, ואיזה עתיד משותף אנחנו רוצים, ולקחת בחשבון שלא נוכל, שיום אנחנו חוגגים 72 שנים, איפה נהיה בעוד 20 שנה? כמה שנים נמשיך להנפיק אישורי מעבר וסחר? וכל הדברים האלה, אם אנחנו לא מבינים את הנרטיב של האחד של השני, ולא מקבלים את הנרטיב אחד של השני, של האזרחים הערבים במדינה, ולא מבינים את הדברים שמאפיינים את הנרטיב של החרדים, ומתנגדים לנרטיב של הימין, לצורך העניין ששולי מייצג את הימין המתנחלי, אני קוראת לו ככה, אז זה יהיה קשה. אז אנחנו צריכים להבין, וצריכים לריב, וצריך להתעמת, והלאה, אפשר לחיות גם ככה. תודה רבה לזהב. אפשר לראות עוד פעם את תוצאות הסקר, כי לפחות... זה כי אני רק הערה קטנה רוצה להעיר. שנייה, קודם כל... הערה ממש קטנה. לעבור על תוצאות הסקר, ובכן, רובכם, וזה רוב, יפנואר, הנתח הגדול ביותר, 44%, טוענים... שהנשיא ריבלין המעיט, ויש הרבה יותר מארבעה שבטים, שליש מאיתנו מסכימים לגמרי עם הנשיא ריבלין, שיש 4. עכשיו, בהנחה שעם קום המדינה ובשנותיה הראשונות, רוב הציבור פה האמין שרק שבט אחד יישאר, וכל היתר יתעדו, ככה לפחות אני מבין. נכון? הערבים האמינו שהיתר יתעדו, החרדים האמינו שהחילונים יחזרו בתשובה, החילונים האמינו שהחרדים לא יצלחו דורך. כל אחד האמין, על פי איזושהי מין תפיסה כמעט דרוויניסטית, שחוץ ממנו ושכמותו, כל היתר פשוט לא יצלחו
אל הדור הבא, וכולנו למדנו בדרך הקשה שזה פשוט לא ריאלי. תרצו או לא תרצו. זה מה שיש, שאפשר לחיות עם את זה, ורצוי גם לאהוב את זה, כמו שאמרה זהבה. רצוי לא לקבל את זה כרע במיעוטו, אלא באמת לחבק את זה. וזה מוביל אותי לשאלה הבאה, אל הפאנל, ואתם רשאים בתשובותיכם להכניס כבר את את התגובות שיש לכם על הסבב הקודם, כמובן. כולכם שואלי פאנלים ותיקים, ואתם יודעים לעשות את זה. ובכן, מה המשמעות? מה המשמעות של היום הזה עבורכם? האם הוא רק אופטימי? האם הוא רק פסימי? ועם איזה תובנות אתם מהלכים? ואיזה תובנות אתם רואים אצל הדור הצעיר שלכם? כי כולנו, בוא נאמר את האמת, כבר לא הדור הצעיר של השיח. מקודם פתחנו בשולי, אולי נפתח כעת עם בני, בבקשה. כן, אני מקודם מה שנקרא בסלנג קטלתי את בן גוריון לגמרי, אבל בן גוריון לא חשב לרגע שמישהו פה יתעדה. הוא חשב שכל אחד יהיה לו את מה שנקרא את המסגרת המצומצמת שלו. ובגלל שהוא לא חשב שהציבור החרדי יתעדה, ולא הציבור המסורתי והדתי, הוא לכן כונן את הסטטוס קוו בכמה דברים מאוד בסיסיים, והייתי אומר כמעט קריטיים, כדי שנוכל להמשיך פה לחיות כולנו ביחד. למשל, כל הנושא של נישואים וגירושים על פי ההלכה, כי אם זה לא היה קורה, אוי ואבוי לאן אנחנו היינו מגיעים. אז אמנם אומרת זהבה גלאון, ואני די יכול להתחבר איתה שכל אחד יעשה מה בראש שלו. אבל אם אנחנו בסופו של דבר חיים פה בתוך מסגרת לא של מדינה רגילה, אלא כמדינה יהודית, הרי המדינה הזאת הוקמה כמדינה יהודית, אם אתה למשל תעקור את הנושא של נישואי וגירושין על פי ההלכה, הכל הולך ונעלם. ולכן בן גוריון בכמה דברים צדק שיודע... מה זאת אומרת הכל הולך ונעלם? זה איום שאנחנו חוזרים ושומעים. האם אנחנו הולכים לספרי... הולך ונעלם. למשל, האם אנחנו נצטרך אם אין... נישואים וגירושין על פי הלכה, המשמעות שאנחנו הולכים לספרי יוחסין. אתה, אני לא יודע... אבל אנחנו ממילא בספרי יוחסין. לא, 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 אנחנו לא בספרי יוחסין, אתה טועה בגדול. חרדים מתחתנים עם חרדים. לא, יש, זה לא נכון, חרדים גם לא מתחתנים עם חרדים. יש בציבור החרדי ציבור עצום של אנשים שלא היו חרדים. אתה יודע כמה אנשים כאלו יש היום בציבור החרדי? כמה קיבוצניקים שחזרו בתשובה ו... עזוב, הרשימה... אבל הם מתחתנים, הם חוזרים בתשובה אחרים. מתחתנים. בוא, אני לא רוצה להיכנס, לפתוח את זה כנושא. מתחתנים גם אל אשכנזים ולספרדים. אני לא, אני אומר שוב, אם לא יהיה ניסוי וגיר... אבל זה אהבה, יש אהבה, בני, יש אהבה בחיים. לכן אני אומר שוב, אי אפשר לקטור בגוריון, היה לו בבסיס כמה דברים מאוד מאוד נכונים. לצערי הרב, חלק מהדברים האלו, שבת, דברים מהסוג הזה, הולכים ונעלמים, זה חבל, אבל... זה לא מפריע לי במובן היומיומי שלי, זה אמור להפריע למדינה כמדינה. אבל אני חוזר ואומר שוב, אתה יודע, למה בעצם אנחנו קוראים לזה שבטים, ולמה למשל עם ישראל קם עם 12 שבטים ולא שבט אחד? כדי שלכל אחד יהיה את הייחודיות שבו. כל אחד, כל שבט ושבט, יש לו את הדברים המיוחדים שבו. ואני אומר, כל אחד ואחד יש לו את הייחודיות שבו, ויש דברים טובים שאני רואה למשל, בזהב הגלון, כל הנושא של ההתייחסות שלנו לשכנים הערבים, וגם לשכנים הפלסטינים, כן, גם הם לא הולכים לשום מקום. ואנחנו לא יכולים להתנהג אליהם כמו, סליחה על הביטוי, כחבורת כלבים וחתולים, ולתת להם אישורי מעבר, עם, אולי אפילו עם חבל על הצוואר, תעברו מכאן לכאן. לא, אנחנו חייבים לחיות עם השכנים שלנו בשלום. אין לנו דרך אחרת, כי אנחנו חיים באמת על אותה פיסת ארץ, וחייבים לחיות ביחד. אני גם דוגל בנושאים הדמוקרטיים, שזהר הכל פעם מדברת עליהם, כי אם לא יהיה לנו פה דמוקרטיה, ולא מערכת משפט נורמלית, ולא משטרה נורמלית, ופרקליטות נורמלית, ונקעקע את הכל, אני לא מוכן לחיות במדינה כזאת, ולא שאין לי ביקורת על המערכות האלו, יש לי ביקורת מפה ועד אמריקה, אבל אנחנו יכולים לחיות במדינה שאין לנו מערכות משפט נורמליות. תודה רבה. לחיות במקום אחר. תודה רבה. אני חייבת להגיד, בני, שלא ברור לי לגמרי, איפה אתה בתוך הכלל הזה של מדינת ישראל? כי כאילו אתה נורא נורא מקפיד להישאר במקום שלך. החרדים, הספרי יוחסין, רגע, אני מבינה שאתה לא חושב שמדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו. אני מבינה שבטח אתה חושב שאני משיחית, ובכלל מאיפה באתי, ורגע,
סימן שאלה גדול על היהדות שלי. לא, חס וחלילה, לא, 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 לא. אוקיי, אוקיי, אני שמחה. לא, אל תגידי שם, אני מבקש. אני שמחה. אבל מה שאני רוצה להבין, זה איפה אתה בתוך הכלל הזה של מדינת ישראל. מה המאמץ שעושה בני רבינוביץ' והציבור החרדי, כדי לא להישאר כל הזמן כשבט נפרד? אני חושבת שזאת שאלה, גם אני שואלת אותה על עצמי, אבל כיוון שאתה מהדהד פה הרבה מאוד דברים של, של החרדיות הזאת, וכאילו נורא היה לי קשה לשמוע את מה שאתה אומר על בן גוריון, אני חושבת שעם כל זה שיסוד המדינה נעשה באמת על ידי אנשים ש, שאולי לא חשבו כמוך ולא חשבו כמוני בנושאים יהודיים, אני לא חושבת שאפשר לנתק את היהדות שלהם מהרצון שלהם להקים פה מדינה. אני לא חושבת לרגע שבן גוריון לא חשב שזאת מדינת הלאום של העם היהודי. ולכן אני שמה סימן שאלה גדול על ההתנהלות שלך כאדם חרדי בתוך הכלל הישראלי. כי ממה נפשך? קהילה חרדי ששומרת על אורח חיים חרדי, יכלה להתקיים הרי בכל מקום אחר בעולם, ומתקיימת במקומות רבים בעולם. מה בעצם בשאיפה שלך אמור להביא אותם אל מדינת ישראל, לפחות כבסיס תפיסה של, שזאת הארץ המובטחת, שברור שעם ישראל מתקיים בארץ ישראל. זה של המדינה הזאת, יש עוד דרך ארוכה ללכת, גם בתפיסה שלך, גם בתפיסה שלי, גם בתפיסה של דאבה, וגם בתפיסה של עודה, שאולי לא רואה אותה כמדינת הלאום של העם היהודי, אבל כמדינה, כאיזושהי אישות משותפת, כולם שואפים שהיא תתקדם. אז איפה אתה בתהליך הזה של ההתקדמות? קודם כל, אני אזרח של מדינת ישראל. זה אזרח כמו כל אזרח, וצריך לשמור על החוקים כמו כל אזרח. אין על זה ויכוח, אין הבדלים בין האזרחים במדינת ישראל. אבל את שוכחת דבר אחד, אני נמצא פה לא בגלל שאני באתי פה בגלל שיש פה מדינת ישראל. לא, לא, לא. שולי, שלא יהיה פה אי הבנות. אני לא באתי לפה בגלל, אבא שלי לא בא לפה בגלל שיש מדינת ישראל. אבא שלי שהיה בכלא ברוסיה 12 שנה, לא בא לפה בגלל מדינת ישראל. הוא בא לפה לארץ ישראל. תכניסו את זה טוב טוב לראש. גם אם לא הייתה פה מדינה, תלמידי הגאון מבינה באו לפה. הם כן, באו לפה, לא בגלל שיש פה מדינה. אבל תלמידי הגאון מבינה, לא יחידים. התנועה כתנועה והקמת מדינת ישראל היא לא מנותקת מהמהות של מדינה. תודה, תודה. אתם קצת שוקעים בוויכוח פרטי בין שניכם, ותודה. אני רוצה לפנות לעוד מישהו שמחובר הרבה יותר לארץ מאשר למדינה, וזה לעוד בשירת. אז כן. בשנים האחרונות אנחנו רואים יותר ויותר חברים מהציבור הערבי בטקס הדלקת המשואות. מה שהיה בעבר כמעט בלתי נתפס. זה משמח אותך, זה נראה לך כמו התפרקות של ערכים. איך אתה מביט בתמונה הזו שאותי אישית מרגשת? אוקיי, תשמע, אני גם מתרגש שאני רואה ערבים, הם שותפים בעשייה במדינה הזאת, למשל בקורונה, אני חושב שאולי נדבר על זה בהמשך, אבל קודם כל, אני, תשמע, ארבעת השבטים שהציע נשיא ריבלין, הם מאוד מסמלים, כלומר האיש הזה, באמת כל הכבוד לו, כאשר בפעם ראשונה מכליל את הערבים, מכניס אותם בתוך השיח הישראלי, ולא סתם ככה של אנשים שהם בקצה והם בסוף הטבלה, וזה טוב, אבל מצד שני, אני אישית לא רוצה את זה. למה? אני חושב שאני יכול להתחבר עם זהבה גלאון, ועם, אני לא יודע מה, סנדי ברנס, זה של ארצות הברית היהודי, ואני לא יודע, אנשים טובים בעולם, נגיד מרקל, שהיא הומנית יותר, מאשר עם מוחמד בן סלמן הסעודי, הערבי האסלי עם הקפייה. אני לא מתחבר אותו, ואני חושב שגם אתה ג'קי, עם הרבה יהודים, הרבה, עם יהודים לא מתחבר ביותר עם צרפתים. וכלומר, החלוקה הזאת של לאומיות, זה לא הטעם שלי. אני רוצה להתחבר עם אנשים כפרטים, כאנשים עם דעות שמתאימות לי. אני יכול להתחבר עם בני, שדיבר באופן יפה על הפלסטינים ועל ככה, ולא יכול להתחבר עם, איך קוראים לו זה, של בני גביר, או של בנו של ראש הממשלה יאיר, איש השלום ואהבת העמים. אני לא יכול להתחבר איתם. אז
אז אני מחפש אנשים להתחבר איתם, ואם הם שונים ממני, אז זה טוב. לכן זה החלוקה. השבטים שלי זה שבט מתקדם, אנושי, כלל אנושי, שאוהב את כולם, ושבט שהוא סגור, מסוגר בתוך על ידי המסגרת שלו. עכשיו בצד שני, לגבי מדינת יהודית, אני אגיד לכם, אנחנו, כלומר, מזרם המפלגה הקומוניסטית, שב-48' הם תמכו בהחלטת האום שתקום מדינה יהודית לצד המדינה הערבית. אבל אחרי שהיא קמה, היא צריכה להיות מדינה ככל המדינות, כמו צרפת, כמו אנגליה, כמו שוויץ. אי אפשר להגיד כל הזמן, זה מדינה רק ליהודים. כלומר, כל העניין של מדינה יהודית ודמוקרטית, כלומר, זה מעקר את המדינה מהתוכן האזרחי שלה. תשמעי, מוסלמי בצרפת יכול להיות צרפתי, כן? אני בישראל לא יכול להיות יהודי. זה הבעיה, זה הבלגן שנמצא כאן. אבל זה ישראל... לא רוצים לשמוע את זה. לא רוצים לשמוע את זה, רוצים רק לשמוע את עצמם, שזה מדינת היהודים. נו, מה זאת אומרת? מדינת יהודית ודמוקרטית, ואחר כך בחוק הלאום גם הוסיפו עוד קצת נפט, שיש שתי שכבות, שהיהודים מגיע להם כך וכך, אפילו ערבים לא נזכרו בחוק הלאום. ולכן יש הדרדרות, מצד שני יש... דבר שלישי, חשוב לי מאוד להגיד, אני כתבתי, שהגוונים זה מעשיר. כלומר, ערבים... תתארו לעצמכם מדינה בלי ערבים, מה תעשו בלי זה? האם יכול גנץ עכשיו שהוא להיות במצב הזה? להפך, אתם צריכים לאחוז בנו, חברי. תתארו לכם, זהב וגלאון בלי ערבים, מה תעשה? שולי מועלם אולי... רגע, שולי מועלם אולי תשמח. בלי ערבי. לא נכון, עודד. עודד, אתה ממש טועה. אבל אני אשאל אותך. אני מצטער. אבל אני אשאל אותך עוד. אני מצטער. יופי, הנה עוד ערבי. תאר לעצמך מדינה בלי יהודים. תאר לעצמך, עודד, בדיוק. שסבא שלי לא היה בא לפה. כן. וסבא של שולי לא היה בא לפה. כן. והאסון הגדול הזה לא היה קורה. היה פה יותר טוב? לא, רגע, בהחלט. תשמע, אנחנו, אם תחזור לשנות 30, בהחלט, קהילה שחיה כאן בתנאים ובאים אליה, אז הם פחדו. אבל ברגע הזה, לא. אני לא רוצה לחזור על הטרגדיות, לא לי ולא לעם האחר. זה המבחן שלי. אני רוצה את העבר להשקיע בו וללמוד ממנו בשביל העתיד זוהר יותר. ולכן אני חושב, אני מזכיר את העבר לא בשביל שיהיה מכשול. אם אני רוצה את העבר, או ללמוד מהעבר שיהיה מכשול לחיים טובים, אז מה אני עושה? אני ראית את הבן של יאיה. עכשיו, איפה הבן שלך, יאיה? ובן של אחרים? מה אני חושב על העתיד קודר להם? אז אני אהיה אכזרי, ואני חושב, הרבה יהודים רוצים גם עתיד טוב לי ולבניי ולאחדיי, שאני מקווה שיבואו בהקדם. תשמע, אנחנו אנשים צריכים להיות אחראים. מי כלומר, מנחס את הכל ליהודים, הוא נגד היהודים. זה תהיה מדינה לאומית, ואני שולי מכבד אותה שהיא אומרת שהיא אוהבת ערבים. עכשיו תתנגדי, כן? אל תסחף, כאילו. אני חייבת לענות. שולי, את אוהבת ערבים? היא לא נגד ערבים. כן, אני חושבת מחבבת. את לא שונאת, בסדר? אני רוצה... או בערבון מוגבל, את אוהבת את זה. אני חושבת שיש פה בלבול אדיר. קודם כל, אני מתנצלת על זה שאני הורסת לכם את כאילו נרטיב שבשנות ה-30 היה פה הכל נהדר. אני מזכירה שלא אפשרו פה לקהילה היהודית להתקיים. רצחו פה יהודים לפני תקומת מדינת ישראל, חדשות לבקרים. רגע, זה... זה לא אפשרי בכלל להכיל את זה שבשנות ה-30 כאילו חיו פה כולם בשלום. אבל אני רוצה לענות לך על זה משהו יותר מהותי. אני, בניגוד אליך, לא חושבת שאין לאומיות. אני חושבת שמדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, ודווקא בגלל שאני חושבת את זה, אני מרגישה שזאת חובה שלי, וכיוון שהפוליטיקאים וגם ג'קי מכירים אותי, ויודעים כמה אני פועלת בשביל זכויות אזרח לאוכלוסייה הערבית. אני לא חושבת שאתה צריך לשיר איתי את התקווה עודה. אני גם לא חושבת שאתה אמור להרגיש את אותה נפש יהודי אומיה. שולי, אבל... זאת מדינת הלאום של העם היהודי, ואתה אזרח בה, וחלק מהיופי שלה, חלק מהיכולת שלה להתקדם,
כמי שחיה חלק ניכר משנותיי בדרום, כמחוברת מאוד לאוכלוסייה הבדואית, ואני לא אומרת את זה כדי להצטייר פה כאיזה אחת נחמדה. לא, אני דוברת ערבית כי ככה גיגלו אותי, כי זאת שפה שהיא מאפשרת לי לתקשר פה עם אנשים בצורה אמיתית. וכשיש כינוס בכנסת ומגיע ציבור שלא דובר עברית לגמרי באופן נוח, הוא יכול איתי לדבר ערבית, לא כי אני מרגישה פה איזה נחמדה כלפיו, אלא כי אני מאמינה שבמדינת הלאום של העם היהודי, לאזרחים הערבים חייבות להיות זכויות אזרח שוות. מבחינתי, זה דבר שהוא מגיע להתייחס לזה. אני רוצה ברשותכם לעבור לשאלת סקר נוספת, להבין מי ומי משתתף איתנו פה היום. מים. הבאה, השאלה היא, מי אתם, חברים, ואיך אתם מגדירים את עצמכם? אפשר לקבל את... כן. האם אתה מגדיר את עצמך כדתי-לאומי, חרדי, ערבי, יהודי חילוני או אחר, או אני לא מסכים עם החלוקה הזו כלל? בבקשה. אני רוצה להתייחס לדברים שנאמרו כאן, ולהגיד כמה דברים, גם בעקבות הדברים של שולי ועוד, אני שייכת לאלו, אני עמדתי הרבה שנים בראש מפלגה, שמבחינתה ההגדרה של מדינת ישראל היא מדינתו של העם היהודי ושל כל אזרחיה. זאת אומרת, השילוב הזה, זה בלתי ניתן להפרדה, ומי שלא מבין כאן שאנחנו צריכים להבין את הנרטיב גם של האחר, ואני חושבת שזה מחייב אותנו גם לאיזו אחריות, שהגיע הזמן לפרק את כל המיתוסים, ומה היה בשנות ה-30, וחלק מהדברים היו נכונים, וחלק הם עבו לכדי מיתוסים, ומה קורה עכשיו, וההורים של בני נצר לגאון מווילנה באו לכאן, וגם ההורים שלי נצר מהגאון לווילנה באו לכאן, אבל בכלל עם תפיסת עולם אחרת לגמרי, ואני חושבת שאם אנחנו חיים כאן... את עצמך נולדת בווילנה, לא? נכון. אז אני חושבת שאם אנחנו חיים כאן, ואנחנו מבינים שיש כאן לצורך העניין 4 או 5 שבטים, או איך שתגדירו את זה, אז זה לא מספיק לדבר על זכויות אזרח, ואני חושבת שזה חשוב מה ששולי אומרת. אבל אנחנו צריכים להבין, אם אנחנו רוצים להבין את הערבים, את האזרחים הערבים במדינת ישראל, שמחוקקים חוקים כנגדם, וחוק הנגבה מתוך חוסר הבנה, שזאת הדרך להביע את מה שערה ומה שקרה, ומחוקקים חוקים נגדם, ולא מבינים את הנרטיב הזה, ושזכויות קולקטיביות גם יש להם משקל, וזה לא מאיים על זהותנו כמדינה יהודית ודמוקרטית, אני חושבת שזה די תרתי תסתרי, ולכן אני אומרת מדינתו של העם היהודי וכל אזרחיה. ואנחנו צריכים להתגבר על השקרים האלה, שהם שקרים היסטוריים שהפכו לכדי מיתוסים, ואנחנו צריכים לנטץ אותם, ואם אנחנו רוצים כאן עתיד משותף, כי אין לנו, כך אני מרגישה, אין לנו דרך אחרת, אם אנחנו רוצים לחיות כאן, אם אנחנו רוצים לא לעזוב, אני רוצה לא לעזוב, אני רוצה לחיות כאן, אז אנחנו צריכים, קצת יותר בכנות וקצת יותר בפתיחות, ואני חושבת שהמהלך הזה היום של המפגש הזה, אני פשוט תוך כדי הדיבורים שלנו, אני גם מסתכלת על התגובות, על הדברים שכותבים בצ'אט, אז אחדות, פילוג, מה אפשר להיות מפולגים, אם אנחנו עושים את זה בכללי המשחק, מה שקרה כאן בשנים האחרונות, פשוט שברו את כללי המשחק, אבל אם אנחנו בכללי משחק, וכל אחד שומר על העמדות שלו, ועל התפיסות שלו, ולא מבקש לכפות על האחר, ולא רוצה שיכפו עליו, חושבת שאפשר לקיים כאן הבנה באיזושהי חברה, שהיא חברה מתוקנת, והדבקות הזאת שכולם רוצים שנהיה ביחד, אין לי סבלנות. אוקיי, אני יכול מאוד מאוד להזדהות עם ה... עם הדברים האחרונים, הקורונה גם לימדה אותנו שיש משהו נעים בלא להתחכך יותר מדי, וזה בוודאי בריא. אבל לגבי הדברים האחרונים שזהב, וגם לגבי הדברים האחרונים שעוד בשרת אמר, אני רוצה לשאול אתכם, 4 חברי הפאנל, האם יש סיכוי שחלק מהנרטיבים השונים, של השבטים השונים, יעשו רוויזיות קטנות, ייסוגו לאחור סנטימטרים בודדים, כדי שהסיטואציה הטרגית שבה הנרטיב שלי בהכרח מעיין את הנרטיב שלך, מה שגורם לכל פעם שדגל עולה לראש התורן, או ששיר מושר, מישהו נפגע. האם אפשר שמשהו בזוויות החדות של הנרטיבים שלנו יתרכך ויתעגל? האם נרטיבים הם דבר שאפשר בכלל לנסח אותו מחדש, אם לא לשנות אותו מהותית? עודה, בבקשה.
תשמע, מטבע הדברים, הנרטיב משתנים, זה לא תורה משמיים. ואנשים חיים, ערבים הם יהודים, הולכים לאוניברסיטאות, לבתי קפה, אני לא יודע מה, למקומות העבודה, אז הם משנים את כלומר, הגישה שלהם מיהודי שאני לא, שזה גירש אותי, או ערבי שרוצה להרוג אותי, משנים אותם בגלל שחיי, בני אנוש שחיים ביחד. ולכן אני חושב שלצד אני רואה לאומיות מאוד גבוהה בצד הממשל בישראל, שהיא ממש ימי קוציוני, אני רואה הרבה איים של שיתוף פעולה יהודי-ערבים, יותר הבנה בין אחד לאחר, וגם יש, למשל היום, לפני 30 שנה, אם הייתי אומר, העצמאות הזאת, הנקבה שלי, אף אחד לא היה מסכים, ואומר שאני עוכר ישראל וכו'. היום, על ההפך, הם אומרים לך, כלומר, שנכון, יש לכם, יש לנו בעיה עם זה, שהיום של העצמאות זה, כלומר, יש פתיחות בין שני העמים, גם הערבים, כלומר, הם חושבים שצריכים להגיע לעמק השווה, ולכן אני חושב שזה לא צריכה, היא לא פעולה, כלומר, מושכלת. זה, הדברים מטבעם מתפתחים, ואתה, הגישה שלך כיהודי, שונה מהגישה שלך לפני 20 שנה כלפיי, וגם אני, ואני חושב שזה ככה הולך, שאנחנו, למרות כל הסערות ולמרות כל הכיוונים השליליים, אנחנו לאט לאט מקבלים, בוא נגיד, משהו, אזרחות אחת, אבל זה, יש הרבה, הרבה מהמורות, אבל נלך בכיוון הזה. אופטימיות, נכון? זה אופטימיות. אופטימיות, אופטימיות בכל מחיר. אני בהמשך לדבריו של עודי, אני אומר ככה, במשפחה שלי, שהיא משפחה של מספרי סיפורים, יש לנו שני סיפורים מכוננים לגבי השכנים הערבים שהיו למשפחה שלי בעיר העתיקה בירושלים. יש את הסיפור המכונן שיש לה הרבה יהודים שגירשו אותם. כן, היה יום אחד שבו הגיעו השכנים הערבים ואמרו, יש לכם ככה וככה שעות לקחת את הדברים שלכם ולעוף מפה. אבל יש גם סיפור אחר, מאותה העיר העתיקה בירושלים, שכשהמשפחה שלי עלתה לארץ בפעם השנייה, אחרי שבפעם הראשונה הטורקים גירשו אותם, והמשפחה עלתה בפעם השנייה, השכנים הערבים חיכו להם עם המפתח בכניסה לבית שלהם בעיר העתיקה, ואמרו להם, זה הבית שלכם, קחו את המפתח. זאת אומרת, אני מגיל אפס ניזון משני סיפורים, שאם אתה מתעקש להכליל ולהיות מהותני, אז שני הסיפורים האלה סותרים זה את זה. אבל אם אתה מבין מה כוחם של סיפורים, אתה מבין שאנשים עצמם משתנים. לא כל הערבים אותו דבר. וגם אותו אדם הוא לא אותו דבר אתמול משהו היום. והנה, שני סיפורים שהם שניהם יסודות רגשיים מכוננים במשפחה, מבחינה חווייתית, והם סותרים אחד לשני לגמרי. ולכן שאתה מדבר על זה שנרטיבים הם דבר פחות או יותר אלסטי, אני יכול לגמרי לגמרי להסכים איתך. מה שמפנה אותי אליך, בני, איפה בני? בציבור החרדי, יש איזה מין כותרת גדולה כזו שאומרת שאי אפשר לשנות שום דבר. שחלק מהזהות שלנו כחרדים היא זו שאסור לחדש ואסור להשתנות, ובעצם הכל קדוש והכל... אתה יודע מה, איך אמר עודה בשבת? יש נרטיבים שהם לא תורה מן השמיים. זאת אומרת, גם עודה מבין שדברים שהם תורה מן השמיים, אני לא יכול להתפשר על דברים שהם לא שלי. אני יכול לדברש, להתווכח או להתפשר או לעשות הנחות על דברים שהם שלי. על תורה מן השמיים אני ודאי לא יכול להתפשר. אני רק רוצה אבל לומר דבר אחד מאוד חשוב, שלא אמרתי את זה בתחילת הדברים. כשקמה דגל התורה לפני 30 שנה, הרב שך אמר לגפני, לחבר הכנסת רביץ, זיכרונו לברכה, תלכו להיפגש ידילינקה עם השמאלנים האלו. זה אז היה יוסי שריד, ויאיר צבן, ושולה אלוני. והיה סדרת מפגשים מאוד מרתקת, בחלקה גם אני השתתפתי. מה אני בעצם רוצה לומר? כשמדברים, הסף, מה שנקרא, השסעים והמלחמות והיריבויות, די, מה שנקרא, יורדות. ומה שאנחנו עושים היום בזום, זה לא מספיק. כי אנחנו צריכים הרבה יותר לשבת ולדבר ולהיפגש, ולא רק במה שנקרא בפורומים כאלו קטנים, כי לא עושים את זה
בערוצי התקשורת הגדולים. אני הייתי רוצה לראות מפגש כזה בערוץ 12, בערוץ 13, שסביב השולחן ישבו וידונו עודה ושולי וזהבה, אני או מישהו אחר, זה לא משנה, ולשבת ולדבר. וכשמדברים, לא נלחמים. ואנחנו חייבים להגיע להרבה יותר שיחות ודיבורים, וזה בהחלט ישפיע מאוד על הנרטיב לפחות הציבורי והמעשי היומיומי הפרקטי שבין השבטים, כפי שהנשיא ריבלין הגדיר אותם. תודה רבה על הדברים האלה, אני חושב שזה זה, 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 זה מקום שוב לברך את דרכנו ואת כל העושים במלאכה, את תל אביב וידריך ואת יאיה שהרימו אותה, את האירוע הזה, שהוא חשוב, כי מה שאתה אמרת עכשיו, בני, הוא פשוט אמת לאמיתה, והיא אמת בסיסית. אולי נקבל את התוצאות של של האחרונה ששאלנו, מי אנחנו? ובכן, 63 מהמשתתפים כאן מגדירים את עצמם כיהודי חילוני. מעט מאוד, ממש מעט מאוד, הגדירו את עצמם כדתיים לאומיים, או חרדים, או ערבים, ו-33% או שמים את עצמם מחוץ לקבוצה הזאת, או פשוט לא מסכימים איתה. הדתיים הלאומיים נמצאים באמצע מנגל. חרדים, חלק גדול מהם, אין להם בכלל אינטרנט. קח את זה בחשבון, מנגל ואינטרנט. והחבדניקים בכלל עוד בתפילה. החבדניקים הם חרדים בדיוק כמוני, ולא סתם הם לא אפשרו לאישה מאוד טובה להיות שם בטקס המסורות. וזה מאוד חבל, וזה מחזיר אותי חזרה לשאלה הגדולה, של איך יכולה להיות מציאות של אישה שהיא פועלת באמת במרחב של העולם, בשיתוף או בחיבור, מתוך העולם היהודי אל העולם הכללי, ולא נותנים לדבר הענק הזה לבוא לידי ביטוי, ואני רק אגיד, כי אי אפשר שלא להגיד את זה, ועוד שולחים למכתב כל כך מצער, וכל כך רחוק מכל תפיסה של שיח, אבל אני רוצה להוסיף משהו... תראו לי, בכל הכבוד, אני גם לא הייתי הולך, אני חלק מהשיח הישראלי, ואני שותף, הכל בסדר. וכמו שאמרתי גם קודם, גם על זה אני... אם אתה לא... פותח להצטער, ואני שמח. אם אתה לא היית הולך מרצונך, ניחא, זה באמת בסדר. אני חושב שהמהלך שהיה פה עכשיו, היה אלבון קולקטיבי לחלק גדול היהודי. אבל ג'קי, ברגע שמייצגת... בני, זה כמו... זה כמו... ש... לא יודע, שבן זוגה של זהבה היה מגיע אליך ומשלים עניין בתפילה, ופתאום היו באים חברים ואומרים לו, צא החוצה משם. לא, לא, אם היא יצגת, היא לא נמצאת שם מקטמנדו כעצמאית שעושה פעולה על דעת עצמה. אם היא יצגת שם ארגון, גוף, חסידות גדולה, היא לא נמצאת שם על דעת עצמה. אני רוצה להגיד על זה משהו. הוויכוח עכשיו ושולי זה דיון זום מעצמו. דיון מאוד משהו, באמת אני מתכוונת שזה מאוד לגבי מקומן של נשים בחברה, שהיא גם חברה מסורתית, והיא גם מתקדמת, וכל הדברים האלה, ועם נשים פמיניסטיות משכילות בחברה הדתית והחרדית, וכל המתח הזה במאבקים, ואני רוצה להגיד משהו, כיוון שאני מבינה שעוד מעט בטח חותרים לסיום, אז אני רוצה בכל זאת להגיד משהו אופטימי. א', אני אופטימית מטבעי, ובגלל ש... ותמיד אנחנו במאבקים האלה, ואני רוצה להגיד משהו למהלך הזה שנעשה כאן עכשיו, ככה אני מקשיבה לדברים ורואה את ה... את ההתכתבויות בצ'אט. הולכת להיות כנסת קשה, מסורסת אפילו הייתי אומרת, אופוזיציה ממש שעקרו לה את היכולות שלה, והדבר הזה באמת משאיר מקום לפעילות, לכר נרחב של פעילות לחברה האזרחית. ולמשל המפגש הזה בזום שאנחנו רואים עכשיו, זה מסוג המהלכים שהם גם יכולים לאט לאט במפגש שלהם לייצר את הסיפור החדש. אני לא חושבת שמישהו יוותר על הסיפור שלו, על הנרטיב שאיפה גם לא צריך. דרך אגב, מה שהיה חסר לי בשאלון הזה, בסקר הזה, אני מגדירה את עצמי ישראלית, יהודיה חילונית, או יהודיה ישראלית חילונית, המילה ישראלית לא הייתה שם. ואני חושבת, אף אחד לא ייסוג מהנרטיב שלו, אבל אני חושבת
שאין לנו את הפריבילגיה הזאת להתבצר כל אחד רק בנרטיב שלו. ואם אנחנו רוצים בכל זאת שחברה אזרחית תייצר איזה שיח כזה או אחר, אז היא קודם כל צריכה להחזיר לדיון שאלות של ערכים, פחות שאלות של סמלים. אז כן מניפים את הדגל או הניפו את הדגל הזה. דגל זה סמל, עם כל הכבוד, הדגל זה סמל. כל השאלות של ערכים, של דברים שאנחנו... הכל עלה כאן כזה על קצה המזלג, ואני מרגישה שבגלל שאנחנו רואים עכשיו איך פוליטיקאים ציניים מנצלים את הסיטואציה, גם להסתה נגד קבוצות, כי זה משמש להם מכשיר פוליטי, פעם זה נגד חרדים, ופעם זה נגד ערבים, ופעם זה נגד מתנחלים, ופעם זה נגד חילונים, זה מכשיר פוליטי ההסתה הזאת. ומפגש כזה, שהוא מפגש בלתי אמצעי, אמנם הוא בזום, יכול לייצר סיפור, וזה הסיפור שרציתי לספר לכם. אני רוצה להדהד משהו בהמשך לדברים של זהבה. פתחנו עם יום הזיכרון, אני אגיד למי שלא יודע, שבעלי שנהרג, הוא היה איש חילוני, והחיים שלנו, הם היו באמת חיבור מתמשך, והשיח כולו היה על מהות, כי הוא היה איש חילוני. זאת אומרת, תמיד אני נותנת דוגמה שהחיים שלנו בשבת נראו הפוך. אבא הלביש את הילדות, ואמא הלכה עם הילדות לבית כנסת, ואבא הכין צלטים. עכשיו, אני חושבת שזכינו לעשות את זה גם בתור חברות כנסת. אני חושבת, והסליחו לי כל הגברים בזום הזה, היה משהו בחברות כנסת שהביא אותנו ליכולת להגיד, בזה אנחנו ממש לא מסכימות, ושם אנחנו מנהלות את המאבק האידיאולוגי, את הנרטיב שאנחנו לא מפטרות עליו, את הרצון האמיתי להוביל את מדינת ישראל או את החברה הישראלית להאמין או להתנהל באידיאולוגיה שלנו. אבל בכל החלק הזה שבו אנחנו מסכימות, שילוב ידיים של 100% שהוליד רפורמות אדירות בפנים של מדינת ישראל, ואני רק כמובן אגיד פה את אחד מהדברים הגדולים של של החוק שאוסר צריכת זנות במדינת ישראל, שזה אבא הופילה, ואני אחזתי בשולי גלימתה. אני חושבת שזאת הדרך, רק דיבור אמיתי של מה, של מהות, של אידיאולוגיה, של תפיסה שמבינה שיש דברים שלא מסכימים עליהם, ויש דברים שמאוד מסכימים עליהם, ואיך אנחנו מתנהלים באמת בשיח לגמרי אמיתי, לא מנסים לטשטש, לא מנסים לעשות את כולנו אותו דבר, כי זה לא יקרה, לא מנסים להגיד מה שאתה זה לא חשוב, או מצטערת אין לך מקום בשיח הזה, יש מקום בשיח לכולם, ומתוך אני חושבת, הדברים שאנחנו מסכימים עליהם, אנחנו מסוגלים גם להגיד איפה אנחנו לא מסכימים, ואיך עובדים גם על החלק הזה של חוסר ההסכמה. תודה רבה לשולי, אנחנו ממש ממש לקראת סיום, אז אנחנו נרצה לעשות שני דברים. א', לקבל את שאלת הסקר האחרונה, החמישית. ובוא נראה אותה, כן. האם אתם חושבים שרצוי בכלל שכל השבטים יחגגו חג ישראלי אחד יחדיו, שמשותף לארבעת השבטים? תשובה ראשונה, כן, את יום העצמאות, כמו שבארצות הברית יש את הארבעה ביולי. תשובה שנייה, אולי בעוד 200 שנה, או תשובה שלישית, לא רואה את הצורך בזה. כן, אומרת תשובה רביעית, אבל צריך ליצור חג משותף נוסף וחדש לכל הישראלים, כמו מה שסימן עוד בשרת בתחילת הדיון. אז זאת השאלה החמישית, אתם מוזמנים לענות עליה, וכעת אני אפנה לעירה מבין המשתתפים שלנו לומר את דברו, ותכף נקבל גם את התוצאות שזה. עירה, בבקשה. אהלן. אני באמת מהדיון הזה, הדבר הכי מרכזי שעולה לי, זה ניסיון להבין איך אנחנו עושים משהו שהוא משותף מעבר לדיון החד פעמי. חג, תוכן, מנהג, מסורת, משהו שבעצם מקרקע אותנו למשהו שהוא קבוע פעם בשנה, כמה פעמים בשנה, בדיוק בשביל זה. זה הדבר שאני הייתי שמח לשמוע מכם. כאילו, איך אתם רואים דבר כזה? אז בתור הפריבילג המנחה, אני אגיד לך איזה רעיון עלה לי בראש, אני מעריץ את ליל הסדר, אני חושב שמדובר בקונספט גאוני של קדמוננו, עובדה, זה מחזיק עד היום ואף אחד לא רוצה להפסיד את זה, השילוב בין סיפורים, שירים ואוכל, ומפגש הוא ככל הנראה שילוב מנצח ובעל תוחלת חיים אינסופית. בעיקר שיש גם הרוב. החל מהשנה, מנהג,
להעמיד באמצע השולחן שלי, כבר בארוחת צהריים הקרובה, כמו קערת סדר פסח, קערת יום העצמאות, שבה כל אחד מהמשתתפים יביא משהו, ישים אותו ויסביר למה מבחינתו האלמנט הזה צריך להיות בתוך הקערה של יום העצמאות, ומצידי שהקערה תשתנה כל שנה. ומי שתקוע בעבר ישים חובזה, ומי שתקוע בחוויה הצבאית ישים את הדיסקית שלו, ומי שעבורו החוויה הישראלית זה העלייה, ישים את הסרטיפיקט או את תעודת העולה שלו, או את הפלאפל, או כן? ושהחגיגה הזאת של יום העצמאות תחגוג בעיקר את הפלורליזם, ושזה יזרום אלינו לתוך ה-DNA, שמה שאנחנו חוגגים פה זה את המפגש, כי את השבט המצומצם היה לנו גם בגלות. מה שהתחדש כאן, באמת, זה המסך הזה שיש מול העיניים שלי כעת, עם ריבוי הדעות והצלילים והרקעים של כל הבתים שאני רואה פה עכשיו, שאין בית אחד דומה למשנהו. רציתי להעיר הערה אחת, יש אחת בתוך הפייסבוק, אנחנו משודרים בפייסבוק, כן? ראיתי בפייסבוק עכשיו שאומרת, אנחנו לא שבט, כלומר, מהציבור הערבי. כי זה המסורת, כלומר, מה שקורה ברחוב היהודי מושלח גם הערבים, שאנחנו חלק מהיהודים. אז, וגם אתה עכשיו מדבר על הפסח שיהיה לנו כמו בעצמאות או ביום האחר. אז אולי נתחיל להיות פתוחים ולחשוב על התרבות של האחר, שנשלב בה גם את אני למשל שבט, ראיתי את זה כקבילה, לא כ-12 שבטים. אני תמיד עם כוונות טובות, אז אמרתי, אוקיי, אנחנו קבילה. אתה יודעת מה זה קבילה? זה שבט, כן? אבל ריבלין התכוון שזה מהמסורת היהודית שבטים, או מה, לא יודע מה, לא מסורת, אני לא יודע, מההיסטוריה היהודית. אז אולי גם, ג'קי, שנחשוב על זה, גם נחשוב על הצד האחר. למשל, הדגל. הדגל, אני אין לי שום בעיה של ישראל יהיה דגל, אבל הדגל הזה השתמשו בי לכבוש את מעלול אז, ואחר כך שרו את התקווה כאשר הלסו את מעלול. אז אצלי זה מעורר אנטיגוניזם, זה עוינות, לא בגלל שאני נגד העצמאות של ישראל. כלומר, יש דברים קטנים כאלה, גם הסמלים, שמעורר אצל האחר, למשל, להדליק משואה. אז אני אין לי בעיה עם בחורה או עם איש שרוצה, כלומר, מכבדים אותו. אבל הבעיה שלי עם אלי שהחליטו שביום האסון של האיש הזה יבוא ולהדליק משואה כלומר, יש דברים שהם רגשיים, שהם מסמלים משהו, שהם מסמלים כהות חושים של הרוב כלפי המיעוט. תסתכלו עליו, זה היום האסון שלו. אפילו הוא מנותק מכל העניין הפוליטי, אבל תחשבו על הסביבה שלו. שתגיד לו, מה אתה הולך לעצמאות שלהם והנקבה שלנו? יש כאן בישראל אנשים שלא מבין את הנפש של האחר, את הדברים הקטנים האלה, ומצער אותי מאוד. אני רוצה חייב להצטרף... אני רוצה להצטרף לאודה בהקשר למה ששולי דיברה על החבדניקית והמסועה. אודה אמר עכשיו את הדברים כל כך נכון, וזה גם חוסר הבנה בסיסית בנרטיב החרדי, בתחושה שלו לגבי הנושא של המדינה והציונות וכו', ולכן איך זה יכול להיות שמישהו אומר למישהי, אל תלכי להדליק משואה. ואם שולי הייתה מבינה מה הנרטיב האמיתי שלי, ולא מנסה להכתיב לי שאני אהיה כמוה, אז היא לא הייתה באה בביקורת, לא על הרבנים שאמרו וכתבו, ולא על אף אחד אחר. אני חוזר ואומר שוב, תורה מן השמיים אני לא יכול לשנות. אבל יש בהחלט דברים ביום-יום, עם כל הכבוד למה ששולי אמרה מקודם, שיש דברים שצריך ביחד להילחם עליהם, אבל הנה אנחנו רואים עכשיו איך שכולם נלחמים בשביל להרוס את הדמוקרטיה, ולהרוס את בג"ץ, ולהרוס את מערכות המשפט, ושוב, הכל בשם הפוליטיקה שבשבילה מותר הכל לעשות. אז עם כל הכבוד, מה שהחוק שעשתה זהבה והיית בשולי גלימתה, אבל כשאנחנו מדברים לא על חוק ספציפי כזה או אחר, אלא על המהות, איך אנחנו חיים פה בצורה נורמלית, במדינה דמוקרטית אמיתית, שבה לא רומסים את כל המערכת הדמוקרטית, וזה מה שקורה היום, עם רוב דורסני שעושה את זה, ואחרי זה אומרים, לא, בוא, אבל נמצא דברים
משותפים שאנחנו יכולים להילחם עליהם ביחד, כאשר הדבר הכל כך בסיסי, פשוט, הוא נרמס תחת הפר הפוליטיקה, ופה הכל מותר. ולכן אני אומר, עם כל הכבוד, יש גם נרטיבים בסיסיים של דמוקרטיה, של חוק, של משפט, איך אנחנו רוצים שהפרצוף של המדינה הזאת ייראה. וגם פה הגיע הזמן גם איזשהו חיבור, ומה שאנחנו לא רואים בכנסת, אני מסכים עם זהבה, שנוכל לעשות את זה אולי בחוץ, ולהשפיע על המערכת הפוליטית היותר ממסדית. והגיע הזמן באמת שנכיר אחד את הנרטיב של השני, ולא לדרוך על יבלות של השני, ולא להכריח את עוד לתלות דגל או להדליק משואה, וגם לא להכריח אותי כן ללמוד ליבה, לא ללמוד ליבה. תנו לכל קבוצה בתוך השבטים האלו, איך שנקרא לזה, באזרחים של מדינת ישראל, ערבים, יהודים, דתיים, חילונים, לנסות לפחות לתת להם את הזכות לנהוג על פי אמונתם, על פי הערכים שלהם, תקראו לזה נרטיב, תקראו לזה מה שתקראו לזה, אבל בואו ניתן את זה, אבל יש לנו מספיק דברים שאנחנו יכולים להיות משותפים להם, שאנחנו בהחלט יכולים להיאבק עליהם, ולא לתת לפוליטיקאים למעלה להשפיע על באמת על הדברים המאוד קיומיים ובסיסיים שלנו, שלמלא מוראה של מלכות, איש את ראהו חיים בלאו, אנחנו לא יכולים לחיות במקום שהכל מתחיל להיות מופקר, נרמס תחת המגפיים הפוליטיות הכל כך דורסניות. ופה אנחנו בכלל יכולים הרבה לעבוד. זהבה ושולי, מילה אחת לסיום. אני רוצה להודות לכם על הדברים שנאמרו, ואני שומעת את בני, עוד מעט הוא נשמע לי כמו זהבה גלאון, אבל אחלה, בסדר, בגדול. תראי, מה את עושה בשעה? יש דברים שאני מסכים עם זהבה, נכון? יש דברים שאני לא יודעת. לא, הייתה פה, זה אביזציה, זה אביזציה מוחלטת של רבינוביץ'. כן, שולי. קודם כל, אני באמת מאמינה במדינת ישראל, כמדינת הלאום של העם היהודי, כמדינה יהודית ודמוקרטית, אני חושבת שזה החיבור הבסיסי של כולנו, המדינה הזאת שקמה פה, היא מחברת את כל האזרחים שלה. אני לחלוטין לא חושבת שצריך פה חג אחר, אני חושבת שאם מחליטים, אז אפשר לעשות עוד משהו, אבל מבחינתי, החג הזה, חג העצמאות, הוא חלק מתפיסת העולם שכמו שאמרתי, יש בה זיכרון, יש בה גאולה, יש בה רצון כל הזמן להתקדם לאותה חברת מופת שאנחנו שואפים, בשיתוף מלא, הוא שיתוף ככל הניתן עם כל החלקים של החברה הישראלית. בואו נקבל, תודה רבה שולי, בואו נקבל את התוצאות של השאלה האחרונה, ובכן, 77%, זו אולי התשובה שבאחוזים הגבוהים ביותר שהיו פה מתחילת המפגש הזה, כן, 77% מתוככם חושבים שרצוי שנחגור משהו ביחד, ושכדי שזה יקרה צריך תאריך אחד חדש עם תוכן אחד חדש. 77% זה לא מעט בכלל. אני רוצה לברך אתכם, ג'קי, אפשר להגיד יום עצמאות שמח, איש לפי שמחותיו ותפיסותיו. אני רוצה להודות לחברי הפאנל המצוינים והראותים שעשו לנו את הדיון הזה. אני רוצה להודות לעודד בשרת, לבני רבינוביץ', לשולי מועלם ולזהבה גלאון. אני רוצה להודות לכולכם, לתנועת דרכנו. תן לי יאיה, יאיה רוצה להגיד משהו. יאיה פינק שיסיים, בבקשה. כן, אני אגיד רק מילה לסיום. א', תודה רבה למשתתפי הפאנל, ואני אתחבר לתוצאה של הסקר האחרון, שאנשים רוצים לחגוג את יום העצמאות כמובן, אבל גם רוצים אולי שיהיה עוד יום שמשותף לכל החלקים, אז אני חושב שהדברים לא סותרים. אפשר להיות, אני מגדיר את עצמי כציוני, כיהודי נלהב, אבל יחד, ביחד עם הדבר הזה, אני מבין שהציווי, נגיד, שנמצא הכי הרבה פעמים בתורה, זה זכור כי גרים היינו בארץ מצרים. ולדעת שאם אנחנו היינו זרים במצרים, ולא התייחסו אלינו כראוי, היום שלנו יש מדינה, וטוב שיש לנו מדינה עצמאית, אנחנו צריכים לדעת איך להתייחס כראוי למיעוטים.
והמיעוטים, זה יכול להיות מי שלא יהודי, וזה יכול להיות גם המיעוט החרדי, וזה יכול להיות מי שלא דומה לנו, כי ואהבת לרעך כמוך, זה לאהוב דווקא הרבה פעמים את מי שלא דומה לך. אז זה מה שאני לקחתי מהפאנל הזה, ושיהיה חג עצמאות שמח לכולנו. חג